נכסים. פעם אנשים שהיו קונים דירה מכונס נכסים, יכלו להוציא אותה גם ב-20%, 30%, פחות ממחיר השוק. היום בעידן הבועה, מעניין מה זה עושה לדירות מכינוס נכסים. שלום לעורכת הדין איילה בירגר. שלום וברכה. קודם כל, מה זה כונס נכסים? כונס נכסים זה בדרך כלל עורך דין, אבל לא תמיד, שמתמנה מטעם בית משפט או הוצאה לפועל כשמישהו חייב משהו ולא משלם. כלומר, מה זה חייב משהו? חייב משכנתה. למשל משכנתה, למשל מזונות, למשל זוג שרוצה להתגרש ולא ממש מסכים לגבי הדירה, איך היא תתחלק. בית משפט ממנה את אחד עורכי הדין או את שני עורכי הדין של הצדדים, כדי להיות כונס נכסים, למכור את הדירה, לממש אותה ולחלק את הכסף. אבל זוג שלא מצליח לעמוד בתשלומי המשכנתה, לא עדיף לו למכור את הדירה לבד ולא לחכות לבית המשפט שימנה כונס נכסים כדי להרוויח יותר? בהחלט כן. למה אנשים מגיעים לכינוס נכסים? מפני שאנשים חושבים שאולי הם יצליחו בכל זאת, ומושכים את החוט עד הסוף, ומגיעים למצבים שבאמת אחר כך נאלצים למכור את זה באמצעות הכונס של הבנק. שאין ברירה. אותו דבר אנשים שמתגרשים, שלא מוכנים להגיע לפשרה, ומגיעים בסופו של דבר לכינוס נכסים. אבל לא רק. כל עורך דין יכול להיות כונס? בגדול צריך מינוי של בית משפט או ראש הוצאה לפועל. בגדול זה מה שצריך. זאת אומרת, ללא המינוי הזה אי אפשר להיות כונס נכסים. אבל צריך איזו הכשרה מיוחדת? צריך הכשרה, צריך ידע, צריך להיות מומחה, להבין בזה. בדרך כלל הבנק גם ממנה את מי שהוא מכיר, ועוסק בדרך כלל בנכסים של הבנק, שהוא מכיר את הנכס מבפנים. כן. ואז כונס הנכסים מחויב לפרסם מודעה שפונה לציבור, למי שרוצה, נכון. או שהוא קודם כל פונה למעגל הקרובים שלו, לשאול אותם אם מישהו היה רוצה את הדירה הזאת במחיר מבצע. אז בגדול, כונסי נכסים שבדרך כלל עובדים עבור בנקים, יש אצלם מאגר. ואם אנשים פונים, הם נותנים. זאת אומרת, הם נותנים מידע לגבי דירות שכרגע עומדות למכירה. אז אפשר לעשות את זה, אפשר לפנות לאתרי אינטרנט. זאת אומרת, זה לא אסור. לא, אני אומרת, כי מישהו פעם אמר לי שכונסי נכסים, את הדירות הטובות באמת, הם מציעים קודם כל לחברים הקרובים שלהם. יכול להיות, אני לא מכירה מקרים כאלה, זה לא צריך לעשות ככה. זאת אומרת שהדירות שמגיעות בסופו של דבר לעיתון, הן הדירות הפחות טובות או הפחות נדרשות. בגדול, הכונס אמור להוציא מהנכס את המקסימום שאפשר. כן, לא משנה אם זה על ידי פנייה לציבור, או אם הוא עצמו יקנה את הדירה, סתם לצורך העניין. נכון. זאת אומרת, צריך להוציא את המקסימום שאפשר, ואם זה אכן לא נעשה כך, זה משהו פגום בהליך. כן. ואפשר לטעון את זה. זאת אומרת, בפני בית משפט, אם אתה חושב למשל שהשמאות שהוגשה, היא לא באמת משקפת את הערך הנכון של הנכס, או אם חלילה כונס הנכסים עושה קנוניה עם הקונה, צריך לדווח על זה לבית משפט, ואפשר לטפל בזה. פעם באמת דירות מכונס נכסים היו זולות יותר, נכון? למה? נכון. מפני שאולי המודעות לא הייתה כל כך גדולה. היום אנשים יותר מודעים לזה. כשנכסים, ערך הנכסים עולה, הרבה אנשים מגיעים למידע הזה, ומגיעים להתמחרות, וערך באמת בהתמחרות, ההצעות הולכות וגדלות. את אומרת התמחרות, אז בואי נדבר רגע על השלבים. כונס הנכסים מפרסם הודעה, יש דירה שעומדת לכינוס נכסים. בואו, תנו לי הצעות. נכון. מקבל הצעות. בצירוף ערבות בנקאית. נכון. 5 או 10% מערך ההצעה. תנו לי הצעות, ואז הוא מזמין את ההצעות הגבוהות ביותר, לפי מה הוא מזמין את האנשים? בגדול, אמורים להזמין את כל האנשים, כולל את בעל הנכס. אם לא מזמינים את בעל הנכס, זה נפגם. לכן צריך להזמין גם את בעל הנכס. לסוג של מחירה פומבית. נכון, בדיוק. עכשיו, יש הבדל בין מכרז להזמנה להציע הצעות. בדרך כלל זה הזמנה להציע הצעות, ואז גם אחרי ההתמחרות, כונס הנכסים יש לו אפשרות להמשיך ולהציע את זה. זאת אומרת, גם אם הגיעו לסכום מסוים, נניח, כרגע יש נכס בנתניה שהציעו עליו 775,000 שקלים. כמה חדרים? 3 חדרים. כן. והכונס עדיין משוכנע שהוא יכול להוציא יותר, מותר לו להמשיך ולהציע את זה. אבל מאיפה הוא יודע? הוא איש נדל"ן הכונס הזה? הוא מבין במחירי השוק? בגדול הוא אמור להבין במחירי השוק. הוא עובד בדרך כלל גם עם שמאים או עם מתווכים שיודעים פחות או יותר איפה הוא עומד. ואומרים לו אם אפשר להוציא יותר או אי אפשר להוציא יותר. זאת אומרת, יכול להיות שהוא יפרסם הודעה, יקבל הצעות, יזמין את האנשים, ינהל את אותה התמחרות, ובסוף ההתמחרות הוא יגיד, אני מפרסם שוב מודעה בעיתון. נכון. הוא אמור להוציא את המקסימום שאפשר מהנכס. זה לטובת בעל הנכס. זאת אומרת, ככל שהוא מוציא יותר כסף על הנכס, ככה אפשר לסלק יותר חובות של בעל הנכס. ומה יקרה אם בתום ההתמחרות יתקבל מחיר שבעל הנכס ימשיך להגיד שאפשר לקבל יותר על הדירה הזאת? בגדול צריך באמת ללכת בעקבות חוות דעת השמאית. זה צריך להיות קרוב מאוד לחוות דעת השמאית. אז אם בית משפט רואה שזה המחיר שהוצע או שבסופו של דבר זכה קרוב מאוד לחוות דעת השמאית, אז הוא מקבל את ההצעה. זאת אומרת, הוא מאשר את העסקה. כן. את יודעת שפעם היו נותנים את חוות הדעת של השמאי. זאת אומרת, את המחיר שהשמאי היה קובע, היו גם נותנים לאנשים שרצו והתעניינו בדירה. למה היום מוחקים את זה? נותנים את זה למעט המחיר. נכון, למה? זאת אומרת, בגדול רוצים שמי שמגיע להצעות יציע כמה שיותר, אז משאירים את זה חסוי.
אז יש מצבים שאפילו את כל חוות הדעת לא מציעים לקונים או למציעים, כן. ויש מצבים שרק את המחיר. באיזה ערים עומדות הכי הרבה דירות בכינוס נכסים? כמובן שבאזור המרכז, זה כן? תלוי גם במצב. מה זאת אומרת? חשבתי שדווקא בפריפריה. לא, בגדול במרכז, אבל זה תלוי נורא במצב. מה זאת אומרת? כשהמצב הכלכלי קשה, יש יותר דירות בכינוס. אנשים נקלעים לחובות, אנשים מתגרשים, זה משקף את המצב ויש יותר דירות בכינוס. היום יש גם פריפריה, אבל לא הרבה. יש למשל על הפרק משהו במגדל העמק היום, יש בפתח תקווה, יש בנתניה, יש בכל מיני מקומות. בגדול, יש נכסים, צריך לדעת להגיע אליהם, דרך אתרי אינטרנט, דרך מאגרים של כונסים, כן. יש כל מיני. אבל אם את אומרת שהבועה היום באמת לא מאפשרת גם לכונסי הנכסים למכור את הדירות זול יותר, למה שמישהו יעבור את כל התהליך הזה של הכינוס נכסים? להגיש הצעה וערבות בנקאית, ואם הוא מתחרט ברגע האחרון, הערבות מחולטת? נכון. מפני שיש לזה יתרונות. מה הן? הנכס מגיע, זאת אומרת, הכונס מתחייב להעביר את הנכס כשהוא נקי מכל חוב, שעבוד. בגדול, אתה די מהר מקבל את הנכס לידיך, אז אם יש סוחר, אתה את דמי השכירות מקבל מהר. יש לזה יתרונות. זה היתרונות? בגדול אין הרבה, אבל יש יתרונות. ויש גם סיכוי להוציא את זה נמוך יותר? זה תלוי שוב איפה, היום פחות ופחות, כי אנשים שוב מודעים לזה יותר, ניגשים יותר להתמחרויות. כן. פעם באמת אפשר היה להוציא נכס כזה ב-20% פחות, היום הרבה פחות. יכול להיות שאפילו נכס מכינוס נכסים יהיה יקר יותר בגלל ההתמחרות הזאת? בהחלט כן. מחירה פומבית, ומישהו אומר לא, 1.5 מיליון, והוא אומר 1.6 מיליון, ולאט לאט זה מטפס? נכון, נכון, ונסחפים, כי רוצים מאוד את הנכס, והוא מצא חן וכולי. ואנשים עושים תחרות ביניהם ומגיעים למחירים באמת שהם לא משקפים את המחיר האמיתי של השוק, וזה לפעמים לא שווה. דירה בכינוס נכסים תמיד תימכר בסוף? גם אם לא יימצא קונה ומישהו יציע על הדירה הזאת בנתניה, שאמרת שהיא 775, מישהו יציע עליה 620. קורים מצבים שהדירה לא נמכרת. כשהיא למשל הרוסה, ונתקלתי בכזה מקרה, שהיו ממש סטנדים כאלה שמחזיקים את התקרה שהיא לא תתמוטט, קורה שהדירה בכלל לא נמכרת. אז יש מצבים כאלה, אבל הם חריגים, הם מעטים. אבל הרי אם מישהו היה מציע עליה מחיר נמוך, היו לוקחים את זה? אני יודעת, לעת עתה לפחות, שאף אחד לא רצה את הנכס הזה. אף אחד לא רצה את הנכס, ממש. אני הזמנתי מהנדס כדי שיראה את הנכס, הוא אמר, אל תתקרבי. אז יש נכסים שנשארים עומדים ככה. כן. אני מעריכה שהנכס הזה, אם הוא יימכר, זה יהיה כשכל הבניין יעבור איזשהו חיזוק. כן, שיפוץ או ייהרס. נכון, נכון. וימכר לאיזה קבלן. נכון. תגידי, מה קורה ליחסים בין הקונה לבעל הנכס? שהרי נכפה עליו מצב כזה כל כך לא נעים, שבו הבנק מטפל בלמכור את הדירה שלו בגלל שהוא בחובות, ולפעמים הבנק כן ייתן את הדירה במחיר זול יותר, כי הוא כבר רוצה לסיים לבן אדם שעשה רווח על חשבון האיש שירד מנכסיו. זה מצב לא נעים, אבל אין ברירה. זאת אומרת, זה דבר שהוא פתוח לקהל, לציבור. אנשים מגיעים להתמחרות ומציעים מחיר יחסית יפה, ואולי זה גם פותר את המצב של בעל החוב. יכול מאוד להיות שזה מה שיוציא אותו מכל החוב. נכון שהוא נשאר בלי דירה, וזה מצב לא נעים, אבל אם הוא לא מגיע להתמחרות, אני מעריכה שזה גם פחות נעים. זאת אומרת, כן. הרבה יותר נוח, כן. אבל זה המצב. מה אתה אומר, צח? זה לא יוצר משהו אישי מול הבן אדם שהבנק תפס לו את הנכס. אין לו משהו, בדרך כלל אני השתתפתי בכמה התמחרויות, בעל הנכס אין לו אנטיגוניזם מול הקונה. כן, לפעמים הוא כועס על הבנק, מול הבנק, מול הגורם שהכניס אותו לתוך הכינוס, יש לו מילים לפעמים קשות, אבל מטבע הדברים, אבל מול הקונה שבעצם הוא לא פוגע בו אישית, הוא לא מקלקל לו משהו בעצם זה שקונה ממנו את הדירה, אלא אפילו עוזר לו במחיר שהוא נותן. אפשר לבטל כינוס? נניח שפתאום בעל הדירה שירד מנכסיו מקבל איזו ירושה פתאומית. בגדול, יש לו הזדמנות לקנות את הנכס. הוא אמור להשתתף בהתמחרות ולקנות את הנכס. אולי באמצעות עזרה של חברים או משפחה או מה, יש לו את הזכות הזאת. כן. אם הוא פספס אותה וזה כבר עבר אישור של בית משפט, אף פעם לא נתקלתי במצב כזה שמחזירים בגלל הסיבה הזו. כן. זאת אומרת, מבטלים כזה מצב או אישור של עסקה על ידי בית משפט במצבים מסוימים, ויש פסיקה ענפה על זה. אם חלילה הייתה קנוניה,
או אם חלילה השמאות באמת, כמו שאמרתי קודם, לא משקפת את המצב האמיתי של הנכס, את המחיר האמיתי של הנכס. אבל בגדול לא נתקלתי במצב שבגלל שפתאום נוצר מצב שיש לו כסף לבעל הדירה, בזה לא נתקלתי עדיין. נותנים הרבה פעמים כמה ימים אחרי התמחות לבעל הנכס לקנות או לתת הצעה, לאו דווקא בזמן ההתמחות.